שי אופק, שנה שישית רפואה ושמינית במסלול, MD PhD. אני אמרי שטיין, אני לומד רפואה ואני בשנה ב'. אז אני שונה גולדבירט, לומדת רפואה בשנה ג'. אני אודי קנבל, שנה חמישית ברפואה, מסלול MD PhD מטעם תוכנית צמרת של התעודה הצבאית לרפואה. קוראים לי רומי לוי, אני סטודנטית לרפואה שנה חמישית. 7 באוקטובר קמתי ב-6 בבוקר עם הבן שלי, וניסיתי לגרום לו לחזור לישון כדי שאני אוכל להתחיל ללמוד למבחן גמר בפסיכיאטריה, ופתחתי את החדשות, ולא האמנתי למראה עיניי. הייתי בבית, אני זוכר שהתעוררתי באיזה 6:30 מהזקה, ואז ירדתי למקלט, ואז פתחתי ynet, ועוד לא ראו כלום. אז יהיו עוד הזקות ועוד הזקות, ומהר מאוד מבינים שזה כבר לא טסט, ומתקשרים לכל אחד במשפחה. התעוררנו ב6:30 להזקות, ומהר מאוד הבנתי שגם אח שלי בדרך לעזה, זה הכל קרה כזה כאן, ונורא מהר. אז השבעה לאוקטובר זה התאריך של היום הולדת של בן הזוג שלי. תכננו יום הולדת וכל החגיגות שקשורות בזה. הקמנו להזקות והבנו שכל התכנונים שהיו כמובן משתנים. הייתי בבית של ההורים שלי, העירו אותי בבוקר ב6:30 בלחץ כי התחילו ההזקות גם אצלנו. אז נכנסנו כולנו לממד בהלם. כולנו לא הבנו את גודל האירוע אז, התחלנו לשאול מתי חוזרים לירושלים כדי לתת יד. תמיד אני אומרת שנראה לי באיזשהו מקום מערך המתנדבים קצת הגיע אליי. 10:30 ממש באותה שבת פתחנו קבוצת וואטסאפ של קבוצה ממש כזה קרובה של חברים. תוך כדי התחלתי לדבר עם שונה גם בהודעות בפרטי וגם בקבוצה, והיא כבר הבינה שמשהו אדיר קורה כאן. אמרנו טוב, מתחילים לראות איך אפשר להפיץ את ההתנדבות, ופשוט נורא נורא מהר המספר של, כאילו מספר האנשים בקבוצה פשוט גדל והתעצם. הוחלט שחייבים להתחיל לאגד את הסטודנטים ולהתחיל להתארגן, לעזור לבתי חולים, כי היה ברור שהולכים להגיע המון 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 פצועים. המערך הוקם בצורה ארצית. בהתחלה הגדנו סטודנטים לרפואה מכל הארץ ולמקצועות בריאות אחרים בקבוצות וואטסאפ יהודיות, והתחלנו ליצור קשר מול בתי החולים. אנשים התחילו לקחת בעצם אחריות על בתי חולים שהם משויכים אליהם. וזה הפך להיות מערך המתנדבים. אז באתי למרכז המתנדבים, והציעו לי תפקיד עם ילדים. מלא אספקות, מנקה קצת אחרי הרופאים והסטאז'ריסטים, עוזר לאחיות, בעיקר מתרוצץ לבית חולים, לוקח ציוד טיפול להנדסה. אז אני עכשיו במחלקת המטולוגיה, זו המחלקה שמטפלת בכל מיני מחלות הדם השונות, בדיקות דם בבוקר, ביקורים של חולים, קבלת החלטות בנוגע להמשך הטיפול שלהם. אני מתנדבת במחלקה של המטולוגיה. חלק מהזמן אני גם מתנדבת בבנק הדם. בזמנים כאלה שכל המדינה כואבת את הכאב של אותם אנשים שחוו את הזוועות, שהיו שם, שאיבדו את היקרים שלהם, גם רפואת השגרה צריכה להתקיים. חלק מאוד מאוד גדול מהצוות הרפואי הסדיר של המחלקה גויס למילואים, ולכן יש פה חסר מאוד מאוד קשה בכוח אדם. ואנחנו נכנסנו כדי למלא את החלל הזה.